שלום וברכה. בעזרת השם, אנחנו פותחים היום את לימודי הלכות שבת בנושאים דרבנן. עד עכשיו עסקנו במלאכות, ועכשיו אנחנו עוברים לדרבנן. אז היה אפשר לחשוב שאם אנחנו עוברים לדרבנן, אז מה שנקרא עכשיו, בנחת, ספק דרבנן לכולה, זה הכלל הכי גדול והכי חזק, וסיימנו. נכון? כלומר, בבקיאות זה מספיק, לא צריכים לעיין בזה יותר מדי, זה סך הכל דרבנן. אז אני אקדים בזה שתי הקדמות יסודיות. הקדמה אחת, הקדמה כללית שנוגעת לעניינים דרבנן, זה דבר שלמדנו אותו כשלמדנו את באר הגולה של המהר"ל, אבל אני אחזור על הדברים כי הם דברים ממש יסודיים. יש לנו גמרא בעירובין, דף כ"א עמוד ב', אומרת הגמרא, חמורים דברי סופרים מדברי תורה, שנאמר ויותר מהמה בני ייזהר. כן? אז שלמה המלך בקהלת אומר צריך להיזהר בדברי סופרים יותר מדברי תורה. למה? שדברי סופרים, דברי תורה יש בהם לאו ועשה, אבל דברי סופרים זה כולם חיוב מיטה. נכון? הפורץ גדר ינשכנו נחש. אם כן, דברי חוכמה, דברי סופרים זה חיוב מיטה. עכשיו, אם תשאל, אומרת הגמרא, ואם תשאל מפני מה לא נכתבו, אז אם ככה, אם דברי סופרים הם כל כך חמורים, אז למה לא נכתבו? אז זה נאמר, עשות ספרים אין קץ. כי אי אפשר לעשות כל כך הרבה ספרים. בסדר? עד כאן דברי הגמרא בעירובין, גמרא יסודית מאוד בכל היחס שלנו לדין, לדינים דרבנן. יותר מהמה בני ייזהר, תיזהר. אומר המהר"ל מברק בבאר הגולה, מה העניין? מה הכוונה שדברי סופרים זה הכל בחיוב מיטה, בעוד שדברי תורה יש בהם לאו ויש בהם מעשה? מה באמת וכי דברי סופרים יותר חמורים מדברי תורה? הלא ספק דרבנן לכולה, ספק דאורייתא לחומרא. אומר המהר"ל את הדבר הבא. אומר המהר"ל, דברי סופרים נוגעים לנשמת התורה, בעוד שדברי תורה הם גוף התורה. דהיינו, דברי סופרים הם עניינם לשמור בעצם על התוכן הפנימי של התורה. בעוד שדברי תורה הם מה שנקרא לזה השלד. אז כשאנחנו לוקחים את האדם, יש את השלד של הגוף, יש את הגוף, יש את הנשמה. אז בעצם הגוף, אתה רואה אותו, הוא ברור, הוא מוגדר. אבל הנשמה היא לא נראית. אבל הנשמה מחיה את הגוף. אומר המהר"ל, דברי סופרים הם הנשמה של דברי תורה. אם כך, מפני מה לא נכתבו? כלומר, אם דברי סופרים הם כל כך חמורים, כל כך יסודיים, למה לא נכתבו? עשות ספרים אין קץ. כי בעצם, אם אני הייתי צריך לכתוב את כל דברי התורה, את כל דברי הסופרים בתוך דברי תורה, לא היה סוף לדבר הזה. ונדגים, נסביר את הדברים. איך נסביר את הדברים? נסביר את הדברים בנקודה שעכשיו ניגע אליה. האם דיני מוקצה הם דאורייתא או דרבנן? לכאורה אתם מסתכלים עליי ואתם אומרים איזה מין שאלה, הרי אמרנו שזה דרבנן, נכון? אז אני אקרא לכם את דברי הרדווה. דברי הרדווה, מסכת ראש השנה, דף ל"ב עמוד ב', והרדווה פה הולך להפתיע אותנו בצורה מבהילה. וברם, צריך את למדע, דכל מאי דאמרינן בכל דורתא שבות דרבנן. מה שאנחנו אומרים בכל המקרים, בגמרא, שבות זה דרבנן. לאו לממרא שאין לנו שבות מן התורה כלל. אל תגיד שזה לא מן התורה.
דאם כן, נמצאת שבת כחול מן התורה, שהחנויות פתוחות ואוצרות תבואה ויין, ומטלטלין חפצים מבית לבית דרך קרמלית, ומודדין ושוקלין ומונין? אז מה תגיד? שמן התורה באמת אפשר לנסוע בקורקינט חשמלית, לעשות מקח וממכר עם שטרות של מונופולי, ולעשות עברות דירה, וכו' וכו'. ואינו בדין שאסרה התורה הוצאה כגרוגרת, ותירה העמל הגדול הזה, אז זה לא הגיוני, אומר הרדב"א. כי מה תגיד? להוציא גרוגרת, שקילה. אבל בן אדם כל היום יהיה בשוק וישחק עם כסף ויעשה סחורה ולא יעבור שום איסור מן התורה. וכי אתה חושב שזה כוונת התורה? שאם כן, אין זה יום מנוחה. אלא כך עיקרן של דברים, כי בכלל מצוות עשה שבות של תורה לשבות ממלאכות. יש לתוות מכל שבות דרך כלל שלא לעשות שבת כחול. ברור שכוונת התורה היא נשמה של השבת, הנשמה של השבת, שזה יהיה יום מנוחה. ושבת איננה כחול. אבל בכל פרט ופרט, כי יעביד לי וזהיר בידך, לא אוהב שבת כחול, אוהב שבות דרבנן. אבל נגיד שאם באמת מן התורה עשית, באמת אתה לא עושה מכך וממכר, ואתה בבית ואתה נח, ואתה לא עושה עבר דירה, אלא מה, איך אומרים? הזזת אבן ממקום למקום, זה כל מה שעשית. אז באמת מן התורה לא קלקלת את מנוחת השבת. טוב, אז זה דרבנן. זה דרבנן. אבל בעצם, אם אתה מזיז אבנים כל היום, ועושה מכך וממכר, ופותח את החנות, ומשחק בכדור, ושומע חדשות, ונוסע בקורקינט החשמלית, ולא עשית שום איסור תורה, מה לא עשית? לא קיימת את השבת. כי התורה אמרה שצריך שבת, וינח ביום השביעי. נמצא שיש לשבות עיקר מן התורה. ולפיכך העמידו בו חכמים דבריהם במקומות הרבה לתרות מצוות של תורה. מסיים הרדב"א, וזו מרגלית שבידינו מרבנו הרמב"ן מפי מורנו. אומר הרדב"א, זה קיבלתי את זה מהראי"ה שקיבל את זה מהרמב"ן, ומי שמכיר את הרמב"ן זה אופייני לו. זה ועשית ישר והטוב, זה קדושים תהיו. הרמב"ן יש לו כמה מצוות שהוא אמר, פה התורה קיפלה לך את הכל בפנים. אומר לנו הרמב"ן, דע לך, כל הדינים האלה של דרבנן, אל תחשוב שזה לא מן התורה. זה הכל מן התורה. הכל. רק מה, התורה לא קבעה. יש דברים שהתורה קבעה. הוצאה, זה בישול וזה. יש דברים שהתורה לא קבעה. למה היא לא קבעה? למה היא לא קבעה? עשות ספרים אין קץ. כי למעשה, אתה צריך לחוש את נשמת השבת. אתה צריך לחוש את נשמת השבת ולהבין מה יכול לקלקל את אווירת השבת. והדבר הזה, מה יקרה לו במשך הדורות? מה קורה לו במשך הדורות? הוא משתנה. כי בדור שיש קורקינט חשמלית ויש טלוויזיה על שעון שבת, כן? ויש חנות עם ארנק דיגיטלי. ויש כניסה לחנות עם חיישן, כן? שפועל בעשרת המוניע. אז אינו דומה הפגיעה בשבת כמו בשנים שלא היו כל הדברים האלה. אז לכן, אם התורה הייתה צריכה לכתוב דברי סופרים, הייתה צריכה לכתוב, טוב, חיישן חשמלי זה אסור. וגרמה באופן כזה, זה אסור. ואמירה יקום, זה אסור. אז לדברים האלה אין קץ, למה? כי החיים הם משתנים. אז איך תדע מה לעשות? אתה צריך להתחבר לנשמת המצווה. מהי נשמת המצווה? שבת
ואי נפש. אם אתה קולט מה זה שבית ואי נפש, אתה תקלוט מה מהותם של כל הדברי חכמים. אם אתה תשמור את זה, אתה שומר מצווה מן התורה. אם אתה תפגע בנקודה אחת, הנקודה היא דרבנן. אבל תבין, הנקודה הזאת היא בעצם היא דרבנן בגלל שהיא לא מפורשת בתורה. אבל הנקודה דרבנן הזאת היא בעצם יונקת מיסוד גדול מן התורה. בסדר? אז בעצם הריטב"א הזה, זה מה שכתוב בגמרא בעירובין, זה המהר"ל מפראג בבאר הגולה. מכאן ואילך, אנחנו נבין עכשיו, אנחנו, כל אלה דברי הקדמה, כדי להיכנס לעובי הקורה שלנו, שזה דיני מוקצה, וכמובן, תתארו לעצמכם שבת בלי דיני מוקצה. שבת בלי דיני מוקצה זה יום חול. זה יום חול, שבת בלי דיני מוקצה. אז אומנם מוקצה זה מדי רבנן, אבל שבת בלי מוקצה זה דאורייתא. כל מוקצה בנפרד, כל מציאות בנפרד זה דרבנן, ולכן על מציאות ספציפית אני אדון על ספק דרבנן. אבל אם נסתכל על התמונה הכללית, מוקצה ואמירה להקום וכדומה, ועובדין דחול וכדומה, מה זה? זה נשמת מצוות השבת. שאם בן אדם ישמור את כל המתת מלאכות, אבל למעשה יעשה רונדלים כל היום, מה הוא לא עשה? הוא לא שמר את נשמת השבת. עשות ספרים הרבה, אין קץ. הבנו? טוב. כל זה פתיחה לדיני מוקצה, כדי שיהיה לנו, איך אומרים, חשק רב לעסוק בדברים הללו. ועכשיו אנחנו ניכנס לעצם הנושא של מוקצה. כן. זה לא קשור ליסוד של מסרן הכתוב לחכמים? תראה, זה אותו יסוד, בדרגות שונות. בסופו של דבר, יש דרגות. יש דברים שמפורשים בתורה, יש דברים שהם הלכה למשה מסיני, יש דברים שמסרן הכתוב לחכמים, ויש שבותים. ויש שבות שיש לו אסמכתא מן התורה, ויש לו שבות שאין לו אסמכתא. אבל הכל, בסופו של דבר, זה אילן אחד. האילן שבעצם כל עניינו, גם שיהיה לך את גוף התורה, אבל גם שיהיה לך את את הנשמה של התורה, שלא בעצם תשמור על הגוף, על נקרא לזה, על הצדדים הטכניים, ואתה תאבד את הנשמה. תבינו, בן אדם שכל היום טלוויזיה דלוקה, בסלון, על שעון שבת, והוא כל היום מסתכל על הכדורגל. כן? תבינו, יש פה, אמנם הוא לא עשה שום מלאכה, אבל יש פה פגיעה אנושה בעניינו של שבת. זה מובן, אני חושב שכל מי שחי שבת באמת, הוא מבין את זה. אבל איזה איסור יש בדבר? קשה למצוא אפילו את האיסור. אז האיסור זה עובדין דחול, זה משהו כזה. נכון? אבל בעצם מה האיסור? לא הבנת. לא הבנת מה זה שבת. אתה לא מבין מה זה שבת. ולכן אם בן אדם יבוא וישאל, הרב, אפשר לשים שעון שבת זה? נגיד לו, אסור בתכלית האיסור. וואי, איפה זה כתוב בשולחן ערוך? זה כוונה. זה חכמנו אמרו. עובדין דחול. זה עובדין דחול. למה? זה הנשמה. מה? זה המשחק כל השבת. אז זה בדיוק עכשיו. יכול להיות שבעצם, אם הגענו למצב כזה, שזה כל היום, איך אומרים, הוא עשה את זה, אחר כך לא תשמע, אפילו יכול להיות שאתה נוגע באיסור תורה של שבת ואי נפש. שבכלל לא קיימת את היסוד הזה שנקרא שבת ואי נפש. יש הרמב"ן כזה. זה הרמב"ן הזה. לא, שאתה עושה מלאכה ועקביות, זה כבר גדר של יום. בסדר. אז זה מה שהסבר... לא, אתה מדבר על הרמב"ן לגבי מצוות דרבנן באופן כללי. בשורש הראשון. כן, אבל פה זה הרמב"ן על במת על השבת. טוב, הבנו? יפה. עכשיו שיש לנו חשק רב לעסוק בהלכות מוקצה, אז אנחנו ניכנס לעובי הקורה של טעמי הדין של הלכות מוקצה. אז קודם כל אני רוצה לשאול אתכם, מי הראשון, איפה מצאינו פעם ראשונה אזכור להלכות מוקצה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. שלמה המלך. נכון, איפה? עם חד... ב...
חתכו את הנבלה, קרב את ביתה ברעבים. כן, כלומר, מתי שדוד המלך נפטר, כן? גבייתו של אדוננו המלך, דוד, נמצאת מוטלת על הרצפה. ושלמה המלך שואל את עצמו, מה עושים עם הגופה הזאת? למה הוא שואל את עצמו מה עושים עם הגופה הזאת? כי יש פה בעיה של מוקצה. אנחנו רואים שאם כן, בתקופתו של שלמה המלך, כבר היו ידועים דיני מוקצה. ייתכן בהחלט שדיני מוקצה הם יסודם בהלכה למשה מסיני. בדיוק לפי מה שראינו ברידווה. בעצם הדבר הזה הוא קדום. אין? עכשיו כמובן מסתומה, מה שנקרא, הוא פשט צורה ולבש, ולבש צורה. אבל דיני מוקצה ידועים מקדמה דנה. בסדר? גמרא בשבת דף למד. כן? שלח שלמה לבית מדרשה, אבא מת ומוטל בחמה, כלבים שבית הבא רעבים, מה אעשה? אז נתנו לו את הפתרון של כיכר או תינוק, בעזרת השם עוד נלמד את זה. עכשיו, שלב ב' בהיסטוריה, מה מצאינו? נחמיה, נכון? נחמיה בן חכיליה חוזר מהגלות המר והנמהר של בבל והוא אוסר את הכל. הוא אוסר את הכל, נכון? וחזרו ותראו, חזרו ותראו. אז בהתחלה עשו את הכל חוץ מהמזלג והסכין, כן? וחזרו ותראו, חזרו ותראו, התירו את הכל חוץ מהמסר הגדול ויתד של מחשה. בסדר? עכשיו, נשאל אתכם, מה המשותף, מה ההבדל בין מה שהיה בימי דוד ושלמה לבין מה שהיה בימי נחמיה? מה היחס בין שני הדברים? הרי היה מוקצה בדרי דוד ושלמה. אז מה נחמיה חידש או לא חידש? אנחנו חשבנו שאצל דוד המלך זה מחמת גופו ושם זה כלים. יפה. כלומר, בימי דוד ושלמה, המוקצה שהיה מדובר עליו, זה באמת היה מוקצה. דהיינו, דבר שאיננו ראוי. דבר שלא ראוי. דהיינו, לא ראוי לשימוש בני אדם. אבל מה שבא נחמיה, הוא חידש גזרה, איך אומרים, חדשה, שזה לאסור גם דברים שבאופן כללי הם שימושו של האדם, כמו כלים, כמו כלים. בסדר? אז הדבר הזה באמת הצודק, זה כתוב בחידוש החתם סופר על שבת דף קמ"ב עמוד ב', הוא מסביר, זה באמת זה היה החילוק. כלומר, עד נחמיה, מה שהיה מוקצה, הכוונה, דברים שאינם ראויים לשימוש בני אדם. עצים, אבנים וכדומה. בתקופה, מת, כן? בא נחמיה והוא גזר על הכלים. הוא גזר על העם, כן. עכשיו, בסייעתא דשמיא, אנחנו ננסה להבין מה טעם הגזרה הזאת של נחמיה, ומה גבולות גזרה, מה גבולות הגזרה שלה. אז, האם יש לנו בש"ס איזה אזכור לטעם באיסור מוקצה? ש"ס, נו. ש"ס, ראיתם? מה ראיתם בטעם איסור מוקצה בש"ס? טלטול. זה טלטול בשבת. בש"ס, לא רמב״ם, ש"ס. הוצאה. אז גמרא פשט, כן? הגמרא בקור כ"ג עמוד ב' אומרת, בית שמאי אומרים, אין מוצאים את הקטן ואת העולה ואת ספר התורה לרשות הרבים ובית הלל מתירין. מדובר על יום, על יום חול, על יום, סליחה, יום טוב. אמר דשמעת לאו לבית שמאי הוצאה, טלטול משמעת לאו. כלומר, רגע, אז אם מדובר על הוצאה, לא מדובר על טלטול, אומרת הגמרא, וטלטול גופה לאו משום מוצאי. רגע, הטלטול, מה הסיבה של איסור מוקצה? זה מצד הוצאה. אז לכאורה יש לנו פה גמרא מפורשת, שטעם איסור מוקצה, הוקצה, זה מצד הוצאה. בסדר? עכשיו, אם זה ככה, אם זה מצד הוצאה, כן? אז למה התירו כלים ואוכלים? כלומר, אם אנחנו אומרים שאיסור מוקצה זה מצד איסור הוצאה, כלומר, אל תיגע, שמה תוציא, כן? אז תאסור הכל, אז תגיד, אל תיגע בכלום. כי כל דבר שתיגע בו, אתה יכול להוציא אותו, עד רבה. אם כבר אתה נוגע בסנדוויץ', יש יותר חשש
תוציא אותו. מה רצו שהם לא נזוז? סתם, יפה. רש"י, צודקים. רש"י בצד דף ב' עמוד א', ובצד דף ל"ז עמוד ב', הוא אומר לנו, אתה יודע מה? הסיבה שזה מותר, כי זה גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה. כלומר, באמת, לפי טעם הוצאה, אם אנחנו אומרים על הוצאה, אז היה צריך להגיד, תאסור את הכל. רק מה, איך אומרים, אי אפשר לחנוק את הציבור עד הסוף, אז אסרו כל מה שלא, לא נצרך באמת. לא נצרך באמת. טוב, זה אלו הם דברי רש"י והגמרא. אז מי פוסק ככה, כטעם הזה? אז הרעב"ד, נכון? ראיתם, הרעב"ד אומר, לא, הטעם הוא מצד הוצאה. ועכשיו הרעב"ד, לא רק שהוא מביא, הטעם הוא מצד הוצאה, מה הוא צועק הרעב"ד? על מי הוא צועק? הוא צועק על הרמב״ם. למה הוא צועק על הרמב״ם? כי הרמב״ם, מה הוא עשה? הרמב״ם מביא שלושה טעמים, כן? שלא כתובים בגמרא, ואת הטעם שכתוב בגמרא, הוא לא הביא. מה שנקרא, להכיס. להכיס. אז באמת הרמב״ם כועס, הוא אומר, מה קורה פה? כן? אתה מביא לי כל מיני טעמים, זה מאוד יפה, מאוד נחמד, אבל מה עם טעם הגמרא? מה עם טעם הגמרא? מה יש לכם להשיב? מגדל עוז, שהוא מסביר. כן, מה אומר המגדל עוז? בדיוק. הוא מביא מקורות. סמך לכל דבר. סמך. טוב. אבל אני שואל את השאלה של הרעב"ד, קודם כל. למה לא הזכרת? את הרוצה. נכון. מה שאמרת חזק וברור. בסדר, מה שאמרת חזק וברור, בוא נראה אם יש סמך וכו'. אבל קודם כל, למה אותה המוצאה, הוא לא מביא אותו. בסדר? אז יש הרבה אחרונים התייחסו בשאלה הזאת. אתם יכולים להסתכל בפרי מגדים, אצלנו. כן, בפתיחה ללכות יום טוב, וגם פה בסימן שנחת משבז סעיף קטן א', ומרכבת המשנה על הרמב״ם. ועוד, והם אמרו בצורה מאוד פשוטה, ודאי שלא קיימנן כהטעם הזה. הטעם הזה נאמר לבית שמאי. עכשיו, למה הטעם הזה נאמר לבית שמאי? באמת, בית שמאי אוסרים הוצאה ביום טוב. אז אם אוסרים בהוצאה ביום טוב, אז אני חייב להסביר שאני יכול להסביר לשיטתם שמוקצה זה עתו הוצאה. אבל מה נגיד לבית הלל? הרי לבית הלל יש מוקצה ביום טוב, אבל אין איסור הוצאה. אז איך יכול להיות שאני אגיד לך שמוקצה זה מטעם הוצאה? אין הוצאה ביום טוב! לבית הלל! אז אם כן, ודאי שהטעם הזה הוא למי? אתם אומרים, איך לא חשבנו על זה, כן? כן, הטעם הזה הוא לבית שמאי, הוא לא לבית הלל. פשוט מאוד. כאן, אה? אם באתם רק לזה היה שווה. זהו. אז זה לבית שמאי, זה לא לבית הלל. לבית הלל באמת הנה הכי נמי, הרי לילה חכה קיימנן ככה. שימו לב, הרי לילה חכה קיימנן אפילו ששבת, שיום טוב, מוקצה יותר חמור מאשר בשבת. הסוגיה הראשונה בביצה. כאילו, הדף הראשון בביצה. אז אם כן, זה לא יכול להיות מטעם הוצאה, כי אין הוצאה ביום טוב. אבל יש הוצאה בשבת, והוצאה של בשבת בגלל... רגע, שנייה, נצטרך להבין עכשיו עוד, אבל צריך להבין קודם כל, שהגמרא הזאת, הגמרא הזאת שתלתה זה בזה, היא תלתה את זה בדעתו של בית שמאי. היא לא יכולה לתלות את זה בדעתו של בית הלל. עכשיו אנחנו נראה שייתכן שהטעם הזה היה נכון מבחינה היסטורית. אבל לאו דווקא הוא לא נשאר להלכה. ועוד מעט נראה את הדבר. אם תסתכלו באמת ברב המגיד, וגם השולחן ערוך הרב, הם כותבים שהרמב״ם גם מודה לטעם הזה. אבל הוא לא טעם עיקרי, הוא טעם משני, עוד מעט נראה במה. טוב, אז מה הטעמים של הרמב״ם? בואו נראה. איזה טעמים אמר הרמב״ם לאיסור מוקצה? אז זה לא הטעם הראשון. הטעם הראשון הוא שלא יהיה הילוכחה של שבת כהילוכחה בחול. בסדר? קצת קשור למה שדיברנו לפני כן. כלומר, שבת זה צריך להיות שבת מנוחה. זה לא הזמן עכשיו להזיז את כל הבית. כן? שבת מנוחה. דבר שני אומר הרמב״ם, אתה איזה דברים הלב צריכים לדעת, רבותיי. יבואו לעשות מלאכות. לקח בתי. אוקיי. יבואו לעשות מלאכות.
וטעם שלישי אומר הרמב״ם? לגבי אלה שעושים כל הזמן דברים. יש, לא, אלה שלא עושים אף פעם שום דבר. כן, יושבים בטלנים. כן, אלה הבטלנים שלא עושים שום דבר כל הזמן, אז גם להם שיהיה בחינה של, של שבת. כלומר, זה חוזר על הטעם הראשון, כן, אבל מכיוון אחר. כלומר, יש אלה החרוצים, כן, ויש גם את הבטלנים. לשניהם צריכים לדאוג לאווירת ה... לשבת. יש מי שמשחק כל היום שש בש. אז איך אצלו זה שבת? אם משחקים שש בש כל השבת, אז גם הוא... זה. אז אצלו נגיד שמשחקים זה מוקצה. טוב, אבל מי ש, איך אומרים, עובד כל היום, כן? אבל לא במלאכה. נגיד, לא, הילוכחה של שבת לא יהיה כהילוכחה של חול. טוב, אז מאיפה באמת הרמב״ם הוציא את את הטעמים הללו, ואיך הדברים קשורים לכל מה שדיברנו עד עכשיו. אז אני אגיד דברים, והדברים שלי מבוססים על דברי מרכבת המשנה, זה לא בדיוק מה שאומר כאן מרכבת המשנה, אבל זה, היסוד נמצא בדברי מרכבת המשנה, אם תסתכלו שם, הוא הסביר את הסוגיה בצורה מאוד יפה, והמרכבת המשנה אומר, אתה צריך להבין בעצם מה השלבים שהיו בציפור הזה של תקנות דוד המלך, תקנות שלמה, תקנות נחמיה, מה בעצם, אחרי עברו מתקנה לתקנה, הייתה איזושהי סברה. כן? ובעצם מתוך הדברים האלה אתה תוכל להבין מאיפה הרמב״ם לקח את הטעמים שלו. אז בואו נשאל את עצמנו קודם כל על התקנה הקדומה. תקנת הקדומה של מוקצה, למה היא נגעה? אמרנו, מה הייתה התקנה הקדומה במוקצה? דברים שאין בהם שימוש. אז מה הסברה בדברים שאין בהם שימוש? אז שימו לב, להגיד מצד הוצאה קשה. למה להגיד מצד הוצאה קשה? למה שאני אוציא משהו, אני לא... ודאי, דבר שאין לו שימוש, למה שאני אוציא אותו? זה דבר ראשון. וחוץ מזה, אם כבר אני גוזר על הוצאה, אז בוא נגזור על הדברים השימושיים. אז זה לא מצד הוצאה. אז מה הטעם באמת? מצד הבטלנים. אז זה יכול להיות או מצד הבטלנים או מצד שלא יהיה שבתך כחול. כלומר, בשבת אל תתעסק עם דברים אחרים. בשבת, איך אומרים? שבת וינפש, המוח שלך יהיה פנוי, איך אומרים? לעבודה וליראה, לשירי שבת ולסעודות שבת ולתפילה. אין? אל תתחיל להתעסק עכשיו, לא עם אבנים, לא עם עצים וכדומה. זה הייתה בפשטות הסיבה המקורית של המוקצה. טוב, יפה. הגיע נחמיה בן חכיליה ומה הוא רואה? רבי מאיר, בכבוד, רצית לומר לנו גמרא. ראיתי ביהודה דורכים כיתות בשבת ומביאים הערימות. או, מביאים הערימות, כלומר, מה הוא רואה בעצם? נכון, עושים מלאכות. אז אפשר להבין ככה, אבל תשים לב, מביאים הערימות. כלומר, מה זה מביאים הערימות? הוצאה, זה הוצאה. כלומר, עכשיו מה קורה? זה הוצאה. מה עושה נחמיה? מה הוא גוזר? על מה? על הכל! שימו לב, כשהוא בא לגעת בהוצאה, והוא אומר, יש לנו פה בעיה בהוצאה, מה עושה נחמיה? הוא אוסר את הכל חוץ מהסכין והמזלג. כלומר, אני משאיר לך מה שנקרא המינימום האפשרי כדי שיהיה לך עונג שבת, אבל חוץ מזה, אתה לא נוגע בכלום. כלום! שימו לב, לפי התקנה הראשונה בנחמיה, אפילו כלי שמלאכתו ליתר, אתה לא נוגע. מה היסוד בזה? מה הסברה בזה? הוא ראה שהעם מקל במה? בהוצאה. מה עושה נחמיה? טוב, אין בעיה. מקילים בהוצאה, אסור לגעת בשום דבר בשבת. זה, אתם מבינים שנחמיה בעצם, הוא ידע את הסברה שנגד הרב, עד שאמרנו, של המרכבת המשנה, ובעצם הוא אומר, אם זה המצב, הם צריכים לסור את הכל. חוץ מהמינימום. טוב, יפה, האם זה נשאר? לא. זה לא נשאר. זה לא נשאר. כלומר, כן? ראה נחמיה שעם כל זאת המצב בציבור, השתפר, הוא ראה שאנשים קלטו את המסר, שבת זה צריך להיות משהו יותר רציני. ואז, מה הוא עושה? חזרו והתירו, חזרו והתירו, מה זה חזרו והתירו? לפי מה? כלומר, כשראו שהעם בעצם... השתפר. השתפר.
השתפר, כן? כלומר, שראה שהציבור בעצם קולט את העניין, מבין ומתיישר, אז הגיעו עכשיו למציאות שמה? מה הייתה המציאות הסופית? כן, לפי רבה. אז המציאות הסופית הייתה כלי שמלאכתו להיתר, מותר לטלטל בכל המצבים, כן? מחמת לצל וכסור גופו ומקומו, אבל כלי שמלאכתו לאיסור, וחמת גוף ומקומו, כן? לצורך עצמו, לא. בסדר? מה הסברה? מה הסיבה? מה הסיבת החילוק הזה? לצורך עצמו? מה? אז בפשטות, בפשטות, כלי שמלאכתו להיתר, אין בעיה. ואמרנו, אנחנו לא גוזרים על הוצאה, לכן אין לי שום סיבה לגזור על כלי שמלאכתו להיתר. למה בכלי שמלאכתו לאיסור אני גוזר? תשובה? שלא תבוא לתלתל, שלא תבוא לעשות איסורים. למה צורך מקומו מותר? או, למה צורך גופו ומקומו מותר? כי עדיין יש לי בזה צורך, זה יכול לשמש אותי בשבת. אז מה שיכול לשמש אותי בשבת, אני עושה. אבל מה שהוא לא משמש אותי בשבת, אני גוזר, אבל למה אני גוזר? למה אני גוזר, רבותיי? שמה תבוא תתעסק עם זה. בסדר? אבל למה לא חוששים שאני מתעסק בו לצורך השבת, אין חשש שאני אבוא ויתעסק איתו לצורך אחר, לצורך איסור. אני לוקח פטיש, אני יכול לשבור איתו את האגוז. יפה. אני לוקח שאני אחשוש... שאלה מצוינת. מי הסברה אומר את הסברה הזאת? מה שאתה אומר עכשיו. זה הבעיה. זה הבעיה, אבל בצורה עוד יותר חזקה. יש לנו טענה שאומר דבר כזה. יש לנו מחלוקת תנאים מאוד מעניינת. רבי נחמיה, נכון? רבי נחמיה במשנה, בדף קכ"ד. מה הוא טוען רבי נחמיה במשנה? אין כלי ניטל אלא לצורך. מה זה לצורך? הכמה לצורך? תשמישו הרגיל ביום חול. מה זה אומר? כלי שמלאכתו לאיסור, אין מה לטלטל. כי? הוא לאיסור. כי התשמיש שלו זה איסור. וכלי שמלאכתו להיתר, רק לצורך, ההיתר שבו. מה הסברה של רבי נחמיה? באמת מה הסברה של רבי נחמיה? מבין למה כלי נוטה לעשר, אבל למה להיתר אי אפשר לצורך מקומו? נו, זה מה שאני שואל אותך. לא יודע. בוא, אני אשאלת, אני... אז בפשטות, רבי נחמיה בעצם, מה הוא סבר? רבי נחמיה אמר בעצם, תשמע, אני רוצה שבשבת, שלא יהיה לך שום פתחון, שום, איך אומרים, שום פתח לעשות מלאכות. אז בעצם אני אומר לך, רק מה שבעצם מוגדר מראש, מסודר מראש, הכל, שלא יהיה מלאכה. אז כלי שמלאכתו לאיסור, לא תיגע בו יד, כי ודאי, אם אתה מסק כלי שמלאכתו לאיסור, אסור. אפילו כלי שמלאכתו להיתר, אם תבוא להתעסק בכלי שמלאכתו להיתר שלא בשימוש הרגיל אליו, אז מה יכול להיות? שתתחיל לעשות אותו איסורים. לכן, מה אני מתיר לך? רק כלי שמלאכתו להיתר, למה שהוא מיועד אליו. בסדר? אז זה בעצם רבי נחמיה, מה שנקרא, הוא קיצוני בעניין הזה. הוא חושש שמהרגע שאני מתעסק עם כלים, אני יכול לעשות מסורים. אבל חכמנו, החולקים על רבי נחמיה, הם לא חוששים לדבר הזה. הם חוששים רק במצב אחד. אם באמת אתה מתעסק למטרה מסוימת, דהיינו, לצורך גופו, לצורך מקומו, אפילו בכלי שמלאכתו לאיסור, סוף סוף אתה מכוון מטרה. איפה אני חושש לך? חמל לצל. דהיינו, אתה לא עכשיו עסוק בשימוש בכלי לצורך מסוים, אלא אתה עסוק במי? בכלי עצמו. אתה לא משתמש, אתה לא לוקח את הכלי למטרה, אלא המטרה שלך מה היא? זה הכלי. פה אני חושש. ולמה אין בזה חילוק בין כלי שמלאכתו להיתר ומלאכתו לאיסור? כי בכלי שמלאכתו להיתר או מלאכתו להיתר. זאת אומרת, אני... לא, אבל אם אני כבר לא מתעסק בכלי, אז למה אני לא חוזר את הסברה שאני אחשוש לעשות בעיה? אתה שואל שאלה מצוינת. אם אני הולך עם הסברה הזאת, אז אני יכול להגיד שגם בכלי שמלאכתו להיתר היה ראוי לאסור. את ה... זה רגילות, אבל מה עושים איתו?
אז אני אגיד לך מה שאומר המרכבת המשנה בדבר הזה, כי הוא מתעסק בשאלה הזאת. אומר המרכבת המשנה, חכמים חששו שאם נבוא לאסור את השימוש מחמל הצל, אז אנשים יצמצמו את השימוש בכלי היתר. וזה פגיעה בעונג שבת. כלומר, הרי צריך להבין, בסופו של דבר, יש פה איזונים. כשאני בא ואני אוסר את השימוש בכלים, אני גם פוגע בעונג שבת. אז כשאני בא, חכמים בחוכמתם האדירה, היו צריכים לעשות איזונים. בין מצד אחד לא לפגוע בעונג שבת, ומצד שני למנוע אותך ממכשול. אז בדבר הזה, כשאנחנו עוסקים בכלי שמלאכתו ליתר, מה מוריד את הכף? עונג שבת. כשאנחנו עוסקים בכלי שמלאכתו לאיסור, מה מוריד את הכף? חשש, איסור. ואנחנו אומרים, ההבדל הקטן בזה שכלי שמלאכתו לאיסור וכלי שמלאכתו ליתר, הוא בדיוק זה שמספיק כדי להטות את האיזון. בסדר? ואז לפי זה יוצא לנו בצורה ברורה שמה הם שני הטעמי המוקצה שנשארו להלכה? שמו יעבודי איסור ושלא יהיה שבתך ככל. אז מה אם תלתול לא נשאר? חששתי גדר הוצאה. זה היה נכון מבחינה היסטורית וזה נכון לבית שמאי, אבל בית הלל הלכה למעשה לא. ולכן הרמב״ם, הוא מקבל את היסוד הזה, כי בעצם הוא היה ברקע של הגזרה של נחמיה. אבל הוא לא נשאר הלכה למעשה. בסדר? זה ביור דברי הדברים הללו. עכשיו, כן. השאלה קטנה, הרצון הזה של נחמיה שבא ועשר את הכל. כן. כשרואים התרופפות בציבור, כן. זה דווקא בא להגיד, זה בעצם מצליח את המורה הוראה לאסור את הכל, לאסור יותר או להציע שאלה? זו שאלה מצוינת, זו שאלה שתלויה בשיקול הדעת. כשעזרא ונחמיה רואים שהיהודים עם גויות, אז הם אומרים, כל הציבור יבוא עכשיו, מי שלא יבוא יחורם כל רכושו, אנחנו מאיימים בחרם ונידוי. באים כל הציבור, נותנים להם שמוס על הראש, מה זה רציני? וכולם נפרדים מהגויות. ואז נחמיה אומר, אנחנו גוזרים על השבת, אנחנו גוזרים, ותק, תק, גזרות, גזרות, והציבור הולך. זה תלוי ביחס בין הציבור והמנהיגים, בכוחם של המנהיגים להנחית את כוחם על הציבור, וכנראה גם הציבור שמשתנו. בדיוק, זה חוכמה שלמה של הנהגה. כמובן שאתה לא יכול להעתיק את זה עתק הדבק בלי להתמודד ולחשוב האם אולי הציבור שלפניך זה ציבור שעליו נאמר מוטב שיהיו שוגגין ולא יהיו מזידין. כן? אז לפעמים יש פרצה מצא וגדר גדר, ולפעמים זה תעני מים. זה לפי החוכמה של המנהיג ולפי כוחו בציבור. יש דורות יפים שהציבור מקבל. יש דורות כאלה, יש סוגים של אנשים שהם גם מקבלים. יש הדרך שבה אתה מדבר גם כן אל הציבור. מה? עשרה יוחסים, זה לא הדורות היפים. הוא אומר להם, אם תשנו, יד אשלח בכם. כן, כן. זה לא הדורות היפים, זה כן, שתדע לך שזה כן דור יפה. מצד זה, שזה דור קטן, ציבור שבא ובעצם יש לו איזושהי ציפייה להתחדשות מסוימת, והם הולכים אחרי המנהיג, והם מרגישים איזושהי שליחות, ובתוך המגמה הזאת של השליחות, הם מוכנים לעשות הרבה ויתורים. למה הדבר דומה? שתבין, כדי להמחיש את הדבר. יש דברים שבקום המדינה היו מקובלים על כולם. והיום הם מתרופפים. למרות שבקום המדינה, האנשים שבנו את המדינה, היו בהרבה בחינות הרבה פחות מאמינים מאשר היום. והרבה יותר מרימים יד בתורה. אבל עדיין, בגלל המובן הזה שאנחנו בונים מדינה ואנחנו רוצים אחדות של האומה, אז היו מוכנים לעשות הרבה ויתורים. ועם הזמן מה קורה? מה שנקרא סטטוס גבוה הולך ומתרופף. למה? כי האידיאל הזה של לבנות מדינה ולהקים מדינה וכולי, הוא כבר, איך אומרים לזה? הוא כבר לא מחזיק, כן? ולכן, מה אכפת לך שאני אסע בשבת? מה אכפת לך שאני אוכל מה שאני רוצה? וכולי וכולי, כן? אבל בקום המדינה,
בגלל המציאות המיוחדת הזאת של הרגשה שאנחנו בונים משהו חדש ואידיאלי, אז הלבבות היו פתוחים לכל מיני דברים שעם הזמן הם נסתמו, כן? אז אם אפשר להשוות בין התקופות, אז כנראה שגם כן, בתקופת עזרא ונחמיה, הציבור הרגיש שאנחנו הולכים לבנות עכשיו בית שני. אנחנו רוצים להקים מחדש מלכות ישראל. אומר להם נחמיה, אתם רוצים להקים מלכות ישראל עם הגויות? אז למרות כל הקושי הם הבינו שמה? והנה חינמי, זה נכון, זה לא יכול להיות. ואז הלב היה פתוח, כן? מסתמה, בוא נגיד ככה, ש-200 שנה אחר כך, בתקופת החשמונאים, אם זה היה אותה מציאות, אז זה לא היה עובר. זה לא עבר בפועל, כן? למה זה? כי הדורות השתנו. טוב, בסדר? לשאלתך. נחזור לענייננו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה הקשר בין מה שאנחנו רואים פה לדברי רבי יהודה ורבי שמעון בדיני מוקצה באופן כללי? מה היחס בין דברי הסוגיה של נחמיה בן חכיליה לסוגיה באופן כללי, מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, האם יש מוקצה או אין מוקצה? שימו לב. בעצם, אמנם זה מופיע בהלכות מוקצה, בסימנים של הלכות מוקצה, אבל מצד האמת זה בכלל לא הלכות מוקצה. מה זה מוקצה? אז אני אסביר. מה זה מוקצה? מוקצה, הכוונה, הדבר הזה, הוא מוקצה מדעתי. הוא מוקצה, כלומר, מה זה מוקצה בעברית? לא שייך, דחוי. חלק מלא חלק מבית. זה נכון, אבל הפירוש של המולה מוקצה בעברית זה איפה ששמים את קיץ התאנים. קיץ, מה זה קיץ בעברית? זה מה שקוצצים את התאנים. עונת הקיץ נקראת על שם קיץ התאנים. והמוקצה זה המקום ששמים את התאנים להתייבש. זה בעברית. בסדר? עכשיו, בהשאלה, לכן, המוקצה שכולם מסכים עליו, מה זה? תאנים ורוגות. גם רבי שמעון מודה לזה. זה המוקצה שכולם מסכימים עליו. עכשיו, כשם מושאל, אנחנו אומרים, יש מוקצה. אבל בעצם, מה זה מוקצה? זה דבר שהוצאתי אותו מהבית והסחתי את דעתי לגמרי ממנו. זה מוקצה. האם בכלים זה שייך? עכשיו, איפה עוברים גבולות המוקצה? כלומר, על מה דעתי, על מה אין דעתי, זה בדיוק מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון. אבל פה על מה מדובר? על כלים. ברור שבן אדם, הוא לא מקצה דעתו מכליו. למה הוא לא מקצה דעתו מכליו? כי כלים זה דברים הם בני שימוש. אז כל הבעיה באימה בכלים, שמה תבוא לעשות איתם עבירות. אז זה גזרות בעצם. כלומר, זה גזרה שמה תעשה עבירה. עכשיו, זה נכנס בקטגוריה של מוקצה במובן הזה ש... אל תיגע, אל תטלטל. כן? אבל תשימו לב שזה שם מושאל, כי בעצם יש דבר שהוא מוקצה, הכוונה הקצתי דעתי ממנו, ויש דברים, ולכן אני לא נוגע, ויש דברים שאני לא נוגע, לא בגלל שהקצתי דעתי ממנו, אלא כי חכמים אמרו לי, אל תיגע. אז מוקצה מחמת גופו? לכן, מוקצה מחמת גופו זה מוקצה. מה זה מחמת גופו? כלומר, הדבר הזה מצד עצמו הוא מוקצה. למה הוא מוקצה לעצמו הוא מוקצה? כי הוא לא שייך לתחום של האדם. זה לא כלי ולא אוכל. היות וזה לא כלי ולא אוכל, זה לא דבר ששייך לתחום האדם. עכשיו, רבי יהודה ורבי שמעון החליקו בגבולות של המוקצה הזה, שבעצם זה המוקצה של מי? מבחינת התקופות, זה המוקצה של דוד ושלמה. נחמיה בן חכיליה בא ובעצם יוצר משפחה חדשה של מוקצה. מה המשפחה החדשה של מוקצה? כלים שבאופן עקרוני הם לא מוקצים, אבל אני אוסר בהם את הטלטול מחשש שמא תבוא לידי
מלאכה, או בתקופת התקופה הראשונה, לחיזוק בדק הבית של השבת ושל איסור הוצאה וכדומה. בסדר? אבל תשימו לב שאנחנו משתמשים באותם הביטויים, אבל אין דבר כזה מוקצה כלי שמלאכתו לאיסור. זה לא נכון. יש כלי שמלאכתו לאיסור. ויש מוקצה. אבל לא הבנתי, אז אבנים לרבי שמעון זה מוקצה. נכון. אבנים לרבי שמעון זה מוקצה מחמת גופו. וזה לא, כולם מסכימים. נכון. נחלקו בגבולות... שהכלים. נחלקו בגבולות של המוקצה. בעצם, לרבי יהודה... אני צריך, כל מה שלא חשבתי עליו באופן עקרוני, אז הוא לא בדעתי, לכן הוא מוקצה. רבי שמעון אומר, לא, זה לא ככה. כדי שדבר יהיה מוקצה, אני צריך שהקציתי אותו. אבל בכל מקרה, מדובר בדיוק בגבול הדעת של הבן אדם. אבל יש דברים שבאופן בסיסי הם בדעתו של בן אדם. כלים הם, זה חלק מהדעת של בן אדם. אז הבעיה פה היא מצד יותר ה... השימושים שאתה תעשה בכלי. בסדר? אבל זה מוצא ששלמה פחות שייך באדם שכן היה בלידי איסור. נכון, לכן הסברנו שדוד ושלמה זה היה יותר מצד מה? אווירת השבת. בשבת אל תתעסק עם אבנים. שבתך, הילוכך בשבת, אינו כהילוכך בחול. בסדר? נחמיה בן חכיליה הוא בעצם זה שנתן את הגושפנקה של הטעם השני של הרמב״ם, דהיינו שלא תבוא לידי איסור מלאכה. בסדר? ההבחנה שעשיתי היא מאוד חשובה, כי בעזרת השם כשאנחנו ניכנס לסוגי המוקצים השונים, מה שנקרא מוקצה מחמת חסכון כיס וכדומה, אנחנו נבין שמוקצה מחמת חסכון כיס, היות וזה כלי, זה לא מוקצה כמו מוקצה מחמת גופו. זה יסוד אחר. זה יסוד אחר. בסדר? אנחנו בעזרת השם נראה את הדברים ואת חילוקי הדינים, אבל זה בעצם היסודות של טעמי הדין, ובעזרת השם הדברים האלה ילוו אותנו לאורך כל הלימוד. יש שאלות רבותיי? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.